שלום לכולם, כולם מדברים על בגץ, הסבירות, הנבצרות, ושוכחים שמערכת המשפט בחיי האזרח הפשוט היא מערכת מאוד מאוד לא בריאה. אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפור שהייתי נוכח וראיתי במו עיניי. יוד, קבלן תשתיות, שעבד כקבלן משנה בפרויקט בנייה מאוד גדול. השקיע כמיליון ש"ח בעובדים, בחומרים, התחייבויות לספקים. הגיע היום, הפרויקט, העבודה שלו הסתיימה, הוא ניגש לקבלן הראשי ואומר לו, טוב, הנה החשבון, צריך שלם. הקבלן הראשי שקצת ככה לא אהב את יוד, אמר לו, אני לא משלם לך. אומר לו יוד, מה פירוש שאתה לא משלם לי? עשיתי עבודה, הוצאתי פה מיליון שקל, צריך שלם. אומר לו הקבלן הראשי, תתבע אותי. המשפט הזה מפורסם בכל עולם המשפט ובכל עולם הפרקטיקה העסקית. מה פירוש תתבע אותי? אז בואו אני אסביר לכם את ההיגיון. הקבלן הראשי בעצם אומר לו כך, תראה, אתה הרי נמצא כבר בהתחייבויות של מיליון שקל, נכון? כשאתה תגיש תביעה עד שידונו בזה, ועד שתקבל פסק דין, זה לפחות שנתיים, שלוש, ויכול להיות גם ארבע וחמש שנים, רק אז תראה את הכסף. אבל את המיליון שקל שהוצאת, אתה צריך לשלם היום. והבעיה הזאת בתזרים המזומנים פשוט תפיל אותך, תמוטט אותך. כלומר, הקבלן הראשי השתמש בסחבת של בתי המשפט כדי להפיל את קבלן המשנה. שימו לב. עכשיו, כל המציאות המורכבת הזאת פוגעת באזרח הפשוט. על הנושא הזה, על תחלואי מערכת המשפט ועל כל הצרות שבאות בעקבותיה, כי אני רוצה כן לשתף אתכם, שיוד בסופו של דבר התמוטט כלכלית, התגרש מאשתו, עזב את הארץ. סיפור אמיתי. על תחלואי מערכת המשפט ברמת האזרח הפשוט, בריאיון החשוב מאוד של אלעזר שטורם עם עורך דין שמיל ליאשווילי. צפו, זה חשוב. שלום לך, עורך הדין דניאל שווילי. תחום ההתמחות שלך זה המשפט הפלילי. אני רוצה לגלות לך סוד אישי עליי. אתמול חמת זעמי וכעסיי וחמסי על כל הדיון בבית המשפט הגיע לשמיים. למה? זה כבר הרבה זמן. כי טענתי היא שמדברים רק על עסקי בית המשפט העליון וכן סבירות ולא סבירות וכל הדברים הללו. ובזמן שכל המערכת מלמטה הכי למטה, בית המשפט לענייני תעבורה, שמשום מה קוראים לו בית משפט, בעיניי זה לא בית משפט כי היא משפח, ועד העליון הכל לא עובד והכל בעייתי, והתורים הארוכים והנקיים, והזמן שאדם מחכה, והפרקליטות, והשופטים שרובם המכריע מגיעים מהפרקליטות, שזה דבר בלתי אפשרי בעיניי. בקיצור, המערכת חולה, האזרח איננו מקבל שירות, בית משפט ומערכת המשפטית צריכה לתת שירות לאזרח, ואינה נותנת לו. אז זהו זה. אז אנחנו במסע תחת הכותרת תחלואי המשפט, ואנחנו מוכנים את כל החטיבות המשפטיות. במה אתה רוצה לעסוק היום? אני במה שדי נגעת בו בראשית של דבריך, ולדעתי לא מדובר עליו מספיק, וכמו שאמרת, מתמקדים במה שקורה עכשיו בבית המשפט העליון, ועד כמה שהמעורבות של בתי המשפט יכולה להשליך אפילו על רמה של מי יהיה פה ראש הממשלה, אבל בסופו של יום האזרח הפשוט, מי שחי את חיי השגרה ונתקל ביישוב סכסוכים בבית המשפט, או בחליל המדע לדין פלילי, או במצב שהוא קורבן עבירה למעשה, יש כל מיני וריאציות שבהן אדם מוצא את עצמו זקוק לשירותים של בית המשפט, או להפך, נדרש להתייצבות שם, וכפי שאני רואה את זה, ושזה כבר שנים ארוכות, וזה רק, המצב רק מחריף ומחמיר, זה שבתי המשפט הם לא יכולים לתת מענה לכמות התיקים, ואין את הקיבולת, למעשה אין יכולת להכיל את כל ההליכים שמתנהלים. אני ספציפית עוסק בדין הפלילי, אבל אנחנו רואים במסדרונות בתי המשפט שהמצב הוא עגום בכל התחומים, טוב. אבל מה שחורה לי זה שבסופו של דבר האזרח, זה שמשלם מיסים, וגם אם חלילה אותו אזרח עבר איזושהי עבירה קלה כחמורה, אותו אדם הוא ניזוק בדרך כזו או אחרת, ולא יעזור כלום. בסוף הנזק קורה. אז עכשיו בוא ותספר לנו פרקטית, תאר לי את החוויות שלך מהשטח, אז מקרים, קייס, מה שנקרא. פרקטית זה דבר שכל... אז אנחנו, אני עוסק הרבה במעצרים,
דיני מעצרים, אני עובד עם ארגון חוננו, אלופים, שברוך השם עוצרים לנו הרבה אנשים ויודעים דווקא לשים את היד על אלה שבמצב של עומסים כמו שיש היום בבתי המשפט, הייתי מצפה שידעו את התיקים מבחינת חשיבות ויתרו את סדר העדיפויות, אבל אנחנו למדנו שסדר העדיפויות במדינת ישראל הוא כזה שיש כאלה שהעדיפות כלפם היא בעדיפות עליונה, זאת אומרת יש לך דגל אדום שמתנוסס מעליהם כאויבי הציבור, ולכן מגיעים עם הליכים שלהם לבית המשפט, מעבר להליכים אחרים, הכל מתנקז לאותם שלושה אולמות מעצרים שיש לבית משפט השלום בירושלים, כאשר יש אולמות שהם של מעצר ימים, שופטי ימים, זה נקרא הערכת מעצר לצורכי חקירה, עוד בראשית ההליך, ולאחר מכן כשמוגש כתב אישום יש שופט מעצרים של הליך המנדף. אוקיי, בוא נתקדם. מגיעים לשם, בדרך כלל יש משפחות שאם היקירם הוא עצור, הבן משפחה שלהם עצור, מגיעים כבר בבוקר, אומרים להם תגיעו למשטרה, בטלפונים, אתם רוצים לבוא תביאו ב8:30, תהיו שם, ב9 רק נפתחות הדלתות של בית המשפט, עומדים כמה שעות, אם מתמזל מזלם, נכנסים לדיון אחר 3-4 שעות, לפעמים גם, בסוף יש גם את מי שיחכה עד סוף היום, אז הוא יכול להיות מהבוקר עד 5 בבית המשפט, כשהשופט בסופו של יום הוא אדם אחד, יושב על הכיסא, נותן החלטות, והרבה פעמים אתה רואה שההחלטות גם נובעות מלחץ, כי יש עורכי דין, לכל אחד יש את הלחץ שלו להגיע לדיון, ויש לו עוד התחייבויות במקומות אחרים, ולכן גם נוצר איזשהו סוג של, יש טרוניות כלפי בית המשפט, כלפי סנגורים אחרים, כלפי המדינה, איפה העורך דין הזה, איפה הטוען מעצרים הזה, כאוס שלם, אותו אזרח, הרבה פעמים אנשים שמגיעים פעם ראשונה לבית המשפט, הם לא מאמינים, שזה ככה מתנהל הליך פלילי במדינת ישראל, אבל לצערנו זה המצב, אבל מה שהכי הכי בא לידי ביטוי זה שאין מספיק זמן, אין מספיק זמן לבוא, ולפעמים יש תיקים שדורשים את הזמן הזה, והרבה פעמים גם השופט, כמה שהוא יוצא להיות קשוב, תמיד יש לו את התיק הבא שלוחץ אותו, תמיד יש את עצור ליווי מיוחד עכשיו שצריך להיכנס ושירות בתי הסוהר חייב לקחת אותו, זה כל כך הרבה פרמטרים טוב. שבסופו של יום משפיעים על הטיב של ההחלטות ועל האיכות שלהן, ובסופו של יום גם אני לא יודע למה, וזו שאלה שנשאלת הרבה בקרב הסנגורים, מדוע לא ממנים לצורך העניין עוד שופטים לדברים האלה? אני יכול לגלות לך, רגע, עורך דין שימשי שבילי, תמוע בעיניי שזו שאלה בכלל בעיניך. אנחנו יודעים את התשובה. חסרים עשרות שופטים, ובעוד רגע זה מאות שופטים במערכת המשפט. אין שופטים.